אגרולים קריספים על מחוות פסים במלית של כרוב גזר קטשופ ונקניקיות בקלי קלות, ויש לכם אגרולים מאוד טעימים וקלים להכנה. נסו ותנו. חתכתי כחצי כרוב קטן ככה לרצועות, אני שמה אותו בתוך קערה גדולה. גזר אחד שגירדתי ככה בקומפייה, אני מוסיפה מלח, משהו כמו חצי כפית או לפי הטעם, אתם תחליטו. פלפל שחור, קורט. קצת שמן זית, משהו כמו שתי כפות בערך. ורוטב סויה, גם כף שתיים. לפי הטעם, לערבב את הכל. לא צריך לבשל את זה, זה כך, כך המילוי, אז לא מבשלים. לערבב היטב. זה המלית שלנו. אני לוקחת עלי סיגר, זה עלים ככה דפים, הם באים ככה בתוך החבילה, ביניהם יש נייר של דף כזה שזה לא ידבק. מה שאני עושה עכשיו, מניחה על שולחן עבודה או על נייר, אני לוקחת קטשופ, טיפה אני שמה קטשופ פס דק. על הפס אני לוקחת נקניקייה שאתם מעדיפים, היום ניתן להשיג נקניקיות ככה באיכות טובה ומותר פעם בלאכול, אתם יכולים להשיג אצל קצב או אצל מישהו שמתמחה בנקניקיות, כל אחד שיבחר עוד הוא בשר, מה שבא לו. עכשיו מהמלית שלי, של הכרוב, עם האור, עם הגזר והסויה. עכשיו מה שאני עושה, פשוט זה מקפלת שוליים, מהצד הזה גם, ואני מתחילה לגלגל לרול שהוא צמוד. להניח כשהתפר, הפתח, ככה כלפי מטה. אפשר להדביק עם קצת קמח ומים, וזה ישמש לנו כדבק. אז שוב פעם, קטשופ. פס דק. נקניקייה. מהמלית הכרוב שלי. וגלגול. שוב פעם שוליים. עכשיו ניתן לטגן בשמן ככה במחוות בגובה של משהו סנטימטר שתיים. ניתן גם לרסס בספרי שמן או למרוח שמן זית מעל ולאפות בתנור עד אשר הרול שלנו זהוב. ותמצאו את הפתרון הכי טוב בשבילכם, כדי שזה יהיה קצת יותר בריא, בלי טיגונים, אז כל אחד יחליט. שוב פעם, קצת קטשופ.
נקניקייה. מלית כרוב. ואנחנו מגלגלים. זה הרולים שלנו. אני מחממת מחוות פסים, אפשר גם מחוות נונסטיק. יש לי כאן שמן של קנולה בשפריץ, אתם יכולים אם אין לכם אז למרוח עם מברשת. אני מניחה את האגרולים, טיפה להנמיך כדי שזה לא יישרף לנו, המחוות מאוד חמה. אני גם למעלה משפריצה קצת שמן. אם יש צורך להנמיך את האש כדי שזה לא יישרף לנו, אז תעשו את זה, כי אחרת האגרול עלול ככה להיחרך והטעם יהיה פחות טעים. הנה כבר קיבל צבע מלמטה, פשוט מסובבת מכל הצדדים. תחילה שמים את האגרול כשהפתח למטה, כן? כדי שהפתח יעדק לנו ולא יפתח לנו. אז מה שאני משארת כ-3-4 דקות מכל הצדדים. האגרולים שלי כמעט מוכנים, ככה הם קריספים. עכשיו לבשל היטב, מפני שיש בפנים נקניקייה, והנקניקייה אמורה ככה לא להיות חיה, אז לכן חשוב מאוד לא על אש גבוהה, שזה הבצק שלכם יהיה עשוי יותר מדי מהר ובפנים לא יגיע החום. אז ככה להפוך מכל הצדדים כמו שאמרתי, בסבלנות. ויש לכם אגרולים מאוד טעימים וקלים להכנה.